Ahora, queridos televidentes, deseamos presentarles un video de la canción Nipagesh Bahalomot, del autor israelí Elai Bodner, que salió a inicios de abril de 2020. Increíblemente, ya han pasado 5 años desde que la terrible pandemia del COVID trágicamente acabó con tantas vidas y paralizó el mundo. Esta bella canción, cuyo evocativo título significa Nos encontraremos en sueños, nos recuerda lo que todos vivimos entonces. Escuchemos. עוד נחזור להיפגש, להסתכל שוב בעיניים, יש פקק תפילות כבד בנתיב של השמיים, אבל החוט הדק בינינו אף פעם לא נקרא, עוד נצחק שם על הכל, לא תהיה לנו ברירה. עוד נצא שוב לטייל בבוקר של שבת, נחזיר את השגרה העבודה לאט לאט, נקום מהספה, ננשום את האוויר, למדנו עם הזמן שהכל כל כך שביר, ובינתיים ניפגש בחלומות, אני איתך בכל שעה, בכל הנשימות, ואם אתה עמוק מתחת לשמיכה, תשאיר לי את הדלת חצי פתוחה, אני שולחת ידיים ארוכות, הן מחבקות אותך עכשיו, הן מחבקות, ורק תזכור שנייה לפני שאתה נרדם, שגעגוע הוא הדבק הכי חזק בעולם. עוד נחזור שוב לשחק, להתפרק בחיבוק, השנייה הכי קשה היא אחרי הניתוק, ושער הדמעות שלי נפתח שוב לרווחה, כי יש עוגה ויש נרות, אבל אין לי כאן אותך. עוד נחזור להיפגש, נשכב סתם על הגב, לא ניקח שום דבר כמובן מאליו, וגם אם קצת נרגיש שעברו 1,000,000 שנה, נמשיך כאילו כלום לא השתנה, ובינתיים ניפגש בחלומות, אני איתך בכל שעה, בכל הנשימות, ואם אתה עמוק מתחת לשמיכה, תשאיר לי את הדלת חצי פתוחה, אני שולחת ידיים ארוכות, הן מחבקות אותך עכשיו, הן מחבקות, ורק תזכור שנייה לפני שאתה נרדם, שגעגוע הוא הדבק הכי חזק בעולם. מחבקות אותך עכשיו, הן מחבקות, ורק תזכור שנייה לפני שאתה נרדם, שגעגוע הוא הדבק הכי חזק בעולם, שגעגוע הוא הדבק הכי חזק בעולם, שגעגוע הוא הדבק הכי חזק